רוצה לעזוב. אני צריך להתרחק. מצוין. אני ארד למטה לסגור חשבון, נזמין לנו מונית. אתה רוצה שאני ארד לעזור לך? לא, זה בסדר גמור. אני אבוא לאסוף אותך ונרד יחד. שמתי לך איזה 50 תמונות של הבית שלנו בביירון בייט. זאת העיירה שאנחנו הולכים לגור בה. תציץ קצת, תראה לאן אתה הולך להגיע. יש פה מדים של עובדי המלון, שזה מפתחות של חדר 408. הוא חושד במשהו? לא. הוא ראה את התמונות? לא שם לב שהם מזויפות. שאל הרבה שאלות? שאל, אבל אחרי ההכנה שאתה עשית לי, אף אחת מהן לא ממש הפתיע אותי. יש פה הכל כמו שסיכמנו. עכשיו אתה שוכח מי אני ושאי פעם דיברנו. אדוני, אין לי מושג מי אתה. אכפת לך לעזוב אותי בבקשה? אתה בטוח שאתה סומך עליו? זה לא חשוב. עוד כמה דקות הוא ירדים את יונתן, אנחנו נכניס אותו למזוודה ונעלם מפה לנצח. מיקה ביקשה שאני אביא לך את זה. בסדר, גילי, הבנתי. אני שקרן, עלוב ומשוגע. עוד משהו? חסר ביטחון. מה? בגלל זה לא רצית שידעו שנפרדתם. אמרתי לך כבר, לא נפרדנו, היא נפרדה ממני. מה בעצם קרה? מה שהיה אמור לקרות מזמן, היא הפסיקה לאהוב אותי. היה אמור לקרות מזמן. למה אתה מדבר ככה? בסך הכל אומר את האמת. שהיא? שאני לא בדיוק ברד פיט. נו, מה אני אגיד לך? כי ליאם, בול ברד פיט. וגם דורי, אתמול הוא היה עם הגב אליי וצעקתי לו ברד, אבל אני לא יודעת, הוא לא ענה. לפחות הם לא ההפך הגמור ממנו, אוקיי? אין מה לעשות, אני לא בדיוק כמו כל הבנים פה, אני לא ממש טוב בספורט, לא בדיוק הטיפוס שמנהיג. חמוד של פיזיקה. עובדה שעדי בכל זאת אהבה אותך. מההתחלה לא הבנתי איך היא הסכימה להיות איתי. אבל הנה, גם זה נגמר, ועכשיו אני חוזר להיות האוגו של פעם. אתה יודע? בתור הבחור הכי חכם במחנה הזה, אתה דיברת עכשיו ברמה ענקית של שטויות. אתה לא צריך לפחד להגיד את האמת לאנשים שאתה אוהב, אוגו. אתה צריך לדעת שהם יאהבו אותך ויעריכו אותך גם בלי ידי. גילי, עכשיו את מדברת שטויות. לא, אני לא, אני... טוב, אז לי, גילי, את לא תבין את זה, אוקיי? את בחורה יפה ומגניבה, ואני בטוח שהרבה בנים רצו אותך בחיים, אבל את לא יודעת מה זה להיות אני. יודעת שאם מישהי מסתכלת עליי, זה רק בגלל שהיא רוצה שאני אכין לה שיעורי בית. לברוח מהמסיבה ברגע שמתחיל ריקוד סלואו, כי אני מפחד להישאר היחידי בלי בת זוג. אני מבינה מה אתה מרגיש, ואני גם יודעת שלא תמיד היה לך קל, אבל היום אני יכולה להגיד לך בוודאות שכולם פה ממש אוהבים אותך. ועדיין, ברגע שהם ידעו שעדי עזבה אותי, הם יגידו שזה היה ברור שזה יקרה, ושהיא תמיד הייתה יותר בוגרת ממני ויותר מגניבה ממני, ושוב הוא חוזר למקום הטבעי שלו, להיות לבד ולשחק D&D. אתה תמיד תישאר ככה? עלוב? כנראה. לא עלוב. פחדן. במקום להתמודד עם התגובה של החברים שלך, אתה בורח. יאללה, גילי, הספיק לי הטיפול הפסיכולוגי הזה, את יכולה ללכת ולספר לכולם, כמו שסיפרת למיקה על הציפור. לא סיפרתי לה. אני גם לא מתכוונת לספר להם. אני רוצה שאתה תעשה את זה. לספר להם על עדי? בחיים לא. למה לא, אוגו? זה יעשה לך טוב. תשבור את המעגל הזה של כל הזמן לפחד ממשהו לפני שניסית אותו. אני בטוחה שאתה תראה שזה הרבה יותר כיף לחיות ככה. תקפוץ המים ככה. השתגענו, מה? אנחנו בצד של עמוקים. טוב, עזבי גילי, אוקיי? זה אני וזה כנראה לא הולך להשתנות. בוא נלך לחפש את האמזונה. מה? אולי תביא לך מזל, או קארמה, כמו שאתה אומר. ואז הכל יסתדר לך בקלות, כמו שאתה אוהב. זה כבר יותר הכיוון שלי.
סבבה? אז מחר מתחילים. רוצה את זה? מה פתאום? יש ילדים? אבל אין לי מה לעשות את זה. דווקא נראה לי שיש לך. בהצלחה. המונית שלנו תהיה עוד רבע שעה. הבית שלנו באוסטרליה. וואו, יפה, תראה איזה נוף. מדהים. כנס, תראה את התמונות של החדר שלך. אני אקח את המזוודה, תביא את המדים. דני, איזה מגניב שאת פה. בואי לרקוד! דני, תתאבלי עליי. יונתן? בואי כבר, דני. דני? תחפשי אותי, דני. את לא מבינה איזה כיף פה! אני לא מרגיש כלום. תצילי אותי. יונתן? יונתן, אתה פה? יונתן? יונתן? יונתן, אין לי אוויר! מה זה מקום? הצילו! הצילו! יונתן, הצילו, אין לי אוויר! יונתן! השקיעות שמחכות לך מהמרפסת הזאת, יונתן. אתה יוצא אליה ורק ים יש לך מול העיניים. אתם מבלים הרבה ביום? למה אתה חושב אני כזה שזוף? זה המקום היחיד לברוח אליו מכל החום והלחות. אתה תגלה את זה בעצמך, ממחר. אבל הפעם אני מוודא שאתה נמרח. לחיי החיים החדשים שלך, ילד יפה שלי. ולחיי האושר של כולנו על זה שחזרת. הכל בסדר? למה אתה לא שותה? האורות האלה. לא ראיתי שום דבר דומה לזה כל הזמן הזה שהייתי בחווה. חכה, זה עוד כלום, אתה תראה עוד כל כך הרבה נופים מדהימים. כל מקום שתרצה, אני מבטיח לקחת אותך. אני לא אאבד אותך שוב, יונתן. לחיים.
בציר הדרך חירקתי עם כמה בגדים. יש רכבת, עוד היום רק את והנוף שמתחלף. שתספיקי ויהיה לך זמן לחשוב. את חולמת על המים, על החוף יהיה לך טוב. אם את רוצה אותו, הכי רחוק, את לא צריכה לחשוב עליי, את לא צריכה לחשוב עליי. אם את רוצה אותו, הכי רחוק, את לא צריכה לחשוב עליי, את לא צריכה לחשוב עליי. ערב טוב. טוב.